פנימי שמעורר סיפורים מאוד מאוד משונים. הפעם אנחנו מדברים על שתי אחיות, בנות 17 ו-14. הן נעלמו מהבית, חזרו לאחר מספר ימים, עכשיו הן שוב נעלמו, והמשפחה טוענת, הם נחטפו מביתם, סייעו שלום. מה זה הסיפור הזה? שלום, ארי, כן, אז זה לא ספק סיפור שמעורר דרמה וסערה גדולה בחסידות גור, ועכשיו מגיע לתקשורת, ומשם כולם צריכים להגיע. לפני שנבין מה באמת קורה שם, נצלול טיפה לעומק, בוא נשמע את לאה סנדק, אימא של הילדות, שקוראת לציבור, מי שראה את הילדות שלי, בבקשה, תעזרו לי. אנחנו עכשיו 6 ימים אחרי שהבנות נחטפו לנו, ברחו, לקחו אותם, הכל, אנחנו לא יודעים איך לקרוא לזה. הם לא נמצאות בבית. ריקו, אסתי, אנחנו אוהבים אתכם. אנחנו מדברים, כל אחד ששומע אותנו עכשיו, בבקשה, תעזרו לנו. תמצאו אותם, תביאו לנו. ריקי, אני אוהבת אותך. אסתי, אני אוהבת אותך. תחזרו לנו. אסתלה, תבואי. ריקי, אנחנו מחכים לך, אחים שלך, אחיות שלך, אבא, אמא. בואו, תבואו, אנחנו נקבל אתכם, אנחנו רוצים אתכם. ריקי, בואי, אנחנו אוהבים אותך. אסתר, כן, אנחנו אוהבים אותך. בואי, מי ששומע אותנו, מי שיודע, תעזרו לנו. רבנים, דיינים, מישהו ש... איך נשמע כזה דבר שלוקחים את הילדות ומסיתים אותם בשביל נגד אבא ואמא ואין לנו את הילדות, איפה הם? איפה הם נעלמו? מה בדיוק קרה שם? כן, אז האירוע באמת דרמטי הזה מתחיל לפני שבועיים, כפי שאמרת בהקדמה. הנערות נעלמות בלילה אחד, ההורים לא מוצאים אותם, מתחילים לדאוג, פונים גם למשטרה, אותו לילה גם היה לילה של סערה, ההורים כבר לא יודעים מה לחשוב מה קורה איתם, ובאמת הן חוזרות הביתה, והן חושבות שהכל כרגיל, גם ההורים מנסים להבין מה בדיוק עובר אליהם, וביום שני שעבר, בלילה, בין שני לשלישי, כאשר הבית נעול אריק, ההורים קמים בבוקר, רואים את הדלת נעולה, אבל רואים שהילדות לא נמצאות איתם. אחר כך שהם יוצאים החוצה, הם מגלים סולם שנמצא, שדרכו אותם אחיות הצליחו לברוח, ועד לרגע זה, כמו שראינו בסרטון, ההורים לא רק שהם לא יודעים איפה הם, הבנות שלהם נמצאות, הם גם לא יודעים מה עלה בגורלם, לא יודעות אם מצבם טוב, אכלו, שתו, ישנו, וכל זה מצטרף למה שקורה בחסידות גור, בפילוג ביניהם, כפי שאמרת קודם. זהו, יש איזה פילוג בין שני חצרות שם, וזה מלחמה לכל דבר ועניין. כן, אז הסיפור הזה מתחיל קצת לפני השבועיים שדיברנו עליהם, בעצם אותה משפחה מתגוררת באשדוד, קצת לא מוצאת את עצמה בחסידות גור, זה אפשר לומר בלשון המעטה, ומחליטות, ההורים מחליטים לעבור לבני ברק, שם יכולים למצוא את עצמם, יש יותר חסידויות, יש בתי ספר שאפשר לשלוח לא רק לחסידויות שמנהלות על ידי ההנהלה של החסידות, וכשמתחילים להבין שהמשפחה הזאת הולכת לעבור, אז הצוות החינוכי וגורמים בכירים שם משדלים את הילדים, את אותם ילדות נערות, להישאר בחסידות גור ולא לעבור יחד עם ההורים שלהם לאותם מוסדות. צריך לומר שהאירוע הזה הוא דרמטי, כי יש להם עוד אחים, אחים גדולים שנשואים, והם משתייכים לחסידות גור, שהם גם לא מדברים עם ההורים על פי אחד החשדות. האחות שלהם היא זאת שמחזיקה בהם כרגע, כמובן. איפה המשטרה בתמונה הזאת? גם המשטרה, גם גורמי הרווחה, גם גורמי המשפט מעורבים בנושא. נעשו פניות אליהם, המשטרה חקרה גם את ההורים וגם עוד מעורבים בפרשה, אבל בשל צינת הפרט הם לא יכולים לשתף מעבר לזה מה שקורה. כרגע, בין אם מדובר בחטיפה, בין אם מדובר בעזיבה ברצון, להורים כרגע אין שמץ של מושג לא רק איפה הם, אלא גם מה מצבם, ומי שיודע דבר על מצבם מוזמן לפנות להורים ולהדכן אותם או את המשטרה או אותנו או כל גורם אחר שיכול לסייע להורים להבין מה עלה בגורל ילדותיהם. סייע, רוש, תודה רבה לך על הדבר. תודה, אריק.